עוד פריצה מאוד מאוד לא רצויה היא פריצת דיסק. הכאב החד הזה בגב שיכול לשבש את החיים לגמרי. בשביל לטפל בבעיה כזו, יש שיטה, קוראים שיטת אלכסנדר. שלום. אוי, הכיסא. אתה רואה, אם הייתי עושה את אלכסנדר זה לא היה קורה. מה נשמע, גל? מצוין, תודה. מהי שיטת אלכסנדר? שיטת אלכסנדר היא שיטה שמלמדת אותנו לעשות שימוש נכון ואפקטיבי ומאוזן בגוף שלנו. היא אומרת לנו בעצם, בואו תעצרו רגע, תיקחו אוויר ותסתכלו על האופן שבו אתם משתמשים בעצמכם, בגוף שלכם. כאשר אנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים לראות שיש מערכות הרגלים שהטמנו לתוך החיים שלנו, באופן לא מודע כמובן. הרגלים לא בריאים. לא בריאים, כמובן. יש לנו גם הרגלים בריאים, אותם אין צורך לשנות. כן. אבל אם אנחנו רואים שיש משהו שהוא לא נכון, אז אנחנו יודעים לעצור ולתת כיוון חדש. והטכניקה מקנה בעצם את היכולת להסתכל, לבחון את האופן שבו אנחנו משתמשים. הרגל זה דבר מאוד חזק. מאוד מאוד חזק. כמה זמן לוקח לך לשנות אותו? תראי, זה מאוד תלוי כמה אני רוצה. זה יכול לקחת הבזק של שנייה, וזה יכול לקחת לפעמים שבועות, חודשים וגם שנים. אין פה איזו נוסחה מתמטית לצורך הדבר הזה. אתה פיתחת שיטה מיוחדת לילדים, נכון? אני פיתחתי דרך עבודה עם ילדים שמאפשרת באמת להתאים את העקרונות של הטכניקה לילדים, גם ילדים מאוד צעירים. אני הבנתי שכדי לעבוד עם ילדים צריך לעבוד איתם, להיות איתם במקום הטבעי שלהם, במקום שבו הם מרגישים נוח, ולא לנתק אותם מהפעילות הטבעית שלהם, וללמד אותם משהו כזה מין מיוחד שקוראים לו שיטת אלכסנדר. כן. מבחינתי, הם לא יודעים שזאת שיטת אלכסנדר, מבחינתם זה חוג. הם משחקים, הם צובעים, עושים הרכבות, משחקים איתי בדמקה, ולתוך הדבר הזה אפשר גם להכניס את הידע הזה. מה אנחנו רואים פה בתמונה? כי אנחנו רואים תמונה של ילד ככה. אנחנו רואים פה את איתי, ואנחנו יכולים לראות שאיתי רוצה לקום. כן. מה שאני עושה, זה אני מבקש ממנו רגע אחד לעצור, לחכות. אני נותן בעדינות כיוון לראש. לצוואר, כן. כן, הצוואר והראש והגב שמתארך ומתרחב, ומתוך זה הוא יכול לצאת מהכיסא, לקום, מבלי ליצור קיבוץ או קיצור על עמוד השדרה שלו. עכשיו, הדבר הזה, כשהוא נטמע בגיל צעיר, הופך להיות בעצם חלק מהמערכת התנועתית ההרגלית שלו. ככה אתה תקום מהכיסא, כי זה מה שאתה רגיל, נכון? נכון. אתה מאוד זקוף. נאה דורש, נאה מקיים. תראה אותך. בוא תדגים לי כמה דברים. אני אשמח, בבקשה. אתה יודע, אני מכירה מישהו, אנחנו נלך לשם. אני מכירה מישהו שהוא חם מזג נקרא לזה, או קטיל קצר, איך שתרצה, שהמליצו לו על שיטת אלכסנדר, כי היא מאוד מרגיעה אותך, היא הופכת אותך לבן אדם יותר רגוע ושלב ונינוח. זה נכון. כמו שאמרתי, היא קודם כל מלמדת אותנו לעצור ולחשוב. ויוצרת חוויה גם גופנית וגם רגשית של נינוחות ואיזון. מתוך זה אדם חם מזג מלכתחילה יירגע. וילמד לעצור לפני שהוא מגיב. כן, ללמד לספור עד 10. מה עושים? בואי תשבי בבקשה. לשבת. עכשיו, הטכניקה, אנחנו מתחילים בפעילויות מאוד מאוד פשוטות יומיומיות, כמו קימה וישיבה, כשאנחנו עובדים עם אנשים מבוגרים. ואנחנו מתחילים טיפה להסתכל עליהם. בואי בבקשה תקומי. מצוין. ותשבי. מצוין. האם אי פעם מישהו שאל אותך לגבי ישיבה והקימה שלך? לא. לא. אז יש פה מדע חדש, יש פה ידע חדש שאת נתקלת בו בפעם הראשונה, ובאמת לא אמורה לדעת. כן. מה שאנחנו יכולים לראות, שכאשר את קמה ויושבת באופן לא רצוני ולא מודע, את מקצרת את עמוד השדרה שלך על ידי זריקת הראש אחורה ולמטה. אז מה אני צריכה לעשות? תחזיק לי פה בעורף. בדיוק. אני שמח שאת מזמינה אותי, כי לפני זה אני לא עושה שום דבר. התפקיד שלך הוא לא לעשות. יופי. את מאפשרת לי לתת לגב כיוון חדש. עכשיו, את טיפה עוזרת לי ומזדקפת. בואי, תסתכלי פשוט קדימה. אל תזדקפי. אתה אמנם נוגע בי מאוד בעדינות, אבל אני ממש רוצה להימתח. כן, אז בואי תגידי לעצמך לחכות רגע. טיפה עובדת בכוח. זה יותר טוב. עכשיו, בואי נצא מהכיסא.
עכשיו זה משהו אחר. כי הראש, במקום לעשות את התנועה... במקום לעשות ככה, אני בדיוק. פשוט הרמתי אותו כזה איתי. את לא לחצת על עמוד השדרה שלך. ואיך אני יושבת אותו דבר? כמעט אותו דבר, רק שבמקום לשבת, במקום לקום את יושבת. בואי תכופפי את הברכיים. נכון. ואז ההתיישבות היא הרבה יותר מדויקת, במקום ללחוץ. אני מפעילה פחות לחץ על עמוד השדרה בעצם? בדיוק, בדיוק. וזה לא רק על הגב, למעשה זה כל המערכת השרירים והשלד. הבנתי. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, אני בינתיים מתאמן פה. הוא כבר פה, אז אני לא אתאמן. אני אתאמן. לשבת, לקום.